אחר הצהריים טובים ותודה שהצטרפתם. אנחנו עם המהדורה המוקדמת. במהלך המהדורה נעסוק בהתפתחויות הפוליטיות לקראת הבחירות לכנסת ה-23, וכמובן גם במשבר הקורונה המסרב להסתיים. האם יש סגר אפקטיבי במדינת ישראל, והאם צפויים הגבלות נוספות בניסיון להדק אותו? נהיה גם עם פרסום ראשון בנוגע להתנהלותו של המשנה לנשיאת העליון חנן מלצר בחגיגת חתונת בנו, ועם נושאים נוספים וחשובים. ואנחנו כעת מתחילים עם הנושא הראשון ורוצים להגיד שלום. אבי גרינצייג, יועץ אסטרטגי, שלום לך. שלום. וגם ללעד וולף ברחבת כיכר הבימה בתל אביב, שלום לשניכם. שלום, אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים. אז כ-80 ימים לבחירות, ועושה רושם שזה מרתק מתמיד. אלעד, ניתוח שלך למתרחש במפלגות השמאל, ששם כרגע ההתפתחויות המשמעותיות יותר. כן, תראה, מה שאנחנו רואים כרגע בשמאל, זה מה שנקרא הכנה לבחירות, זה לא בחירות. אם פעם היינו רגילים שאנשים פוליטיים מתפקדים למפלגות, רצים בפריימריז וככה משתבצים ברשימות השונות, היום השיטה מסתבר השתנתה, כל אחד מקים מפלגה ומנסה באמצעות המפלגה הזאת להשתבץ אחרי זה ברשימה מרכזית מאוחדת גדולה. לשם זה ילך, לשם זה יתכנס עם הגשת הרשימות, כשכרגע כל פוליטיקאי מנסה להקים לעצמו פלטפורמה, איתה הוא יוכל להשתבץ קדימה. זה למעשה שיטה חדשה ומשונה של פריימריז, אם תרצה הפרטת הפריימריז. כן, אבי, אנחנו שומעים מה קורה בשמאל, ומנגד בימין, מה מתפתח בימים אלה? אני קודם רוצה להתייחס לשמאל, כי זה נראה לי קצת תקווה של אלעד יותר מאשר, אתה יודע, עובדות, כי נכון שיהיו קצת חיבורים, וראינו את זה פעם שעברה, שיהיה גולן עשה את הסיבוב שלו בשביל להיכנס למרץ וכאלה, אני לא רואה איך כולם מתחברים שם, יהיו כמה וכמה רשימות קטנות, וזה אולי בשורה לימין, שזה מה שזה אומר שרשימה אחת לפחות טיפול. אתה יודע, אני אספר, יש איזו מעשייה יפה שבפולין בזמנו היו בעיירות, היו מויסרים שהיו מוסרים לשלטונות את היהודים, ויום אחד המויסר של העיירה בא וביקש להעלות את התעריף שלו. אז קרא לו הרב של העיירה, אמר לו, אם לא תשתוק ותסכים בתעריף הזה, אנחנו נשיג מויסר אחר במחיר יותר זול. אז כעת, מה שקורה שם, כל אחד מוריד את המחיר שלו, מה שנקרא, כל אחד מוריד, שובר את השוק. קצת זה מזכיר לי את המעשייה הזאת. כן. כל איש שמאל, אתה יודע, שמרגיש שהוא שווה משהו ברמה הארצית, שמגיע לו איזשהו מעמד, איזה שיבוץ, הולך ופותח פלטפורמה, אם זה זליחה, אם זה שלח, אם זה חולדאי, כל אחד משוכנע שהוא שווה 6, 7, 8, 10 מנדטים, אין כל כך הרבה מנדטים לחלק לכולם. אלעד, אנחנו שומעים אפילו את דני אטום בשעות האחרונות, וכל מיני אנשים כאלה ואחרים, אם זה ירון זליחה, אם זה כמובן רון חולדאי, ניסן קורן, מפלגת העבודה שעדיין לא אמרה נואש, האם יש חשש שבסופו של דבר אנחנו לא נראה חיבורים, אלא נראה פיצול שעלול להוביל לכך שמפלגות מהשמאל לא יעברו את אחוז החסימה ויחלישו את הגוש משמעותית? א', זה ייתכן. תראה, אני, על אף מה שאמרתי, אני כמובן מסכים עם אבי. בסופו של דבר, להקים מפלגה זה לא רק להשתבץ, אלא יש לזה גם מעמסה. אם אתה מקים מפלגה והמפלגה שלך, מה שנקרא, לא סוחבת, המפלגה שלך, אתה גם מחויב ויכולה להתפצל. יש נאמנויות מסוגים שונים. אתה מחויב לאנשים שבאו איתך במפלגה לאיזשהו ריץ'ראץ' בייחוד מסוים. כלומר, יותר קל להשתבץ לתוך רשימה קיימת מאשר לסחוב איתך מפלגה. אז כן, יש פה את הסיכון לצורך העניין, אופר שלח או ירון זליחה, אם מה שלא ייתנו בסקרים את המספרים שהם מצפים להם, יכול להיות שלא יהיה שווה לשריין אותם, ויהיה עדיף מה שנקרא להשאיר אותם בצד הדרך. עוד מפלגה אגב, שאתמול ראינו בסקר התאגיד, שבמידה וחולדאי ולפיד מתחברים לא עובר, זאת אומרת, פעם ראשונה לדעתי מתחת לאחוז החסימה. כמובן בנוסף למפלגת העבודה. כן, גם מפלגת העבודה, מה שנקרא אמיר פרץ, ניסה למכור לכל דורש ואיש לא הגיע לקנות עד עכשיו. ככה שיש מפלגות שיכולות בהחלט למצוא את עצמן בחוץ. אלעד אבי רוצה להתייחס לדברים. אני אגיד משהו, בסוף כל המשחק הזה של כמה מנדטים כל אחד מביא, צריך להסתכל על התמונה הכוללת. ואז כשמדברים על, הרי היעד של כל האזור הזה זה להביא ממשלת רק לא ביבי. איזושהי ממשלה שמבוססת על מפלגות שהן לא מחויבות לנתניהו, ושיכולות כמובן ללכת בקונסטלציה כזאת, שזה לא כולל את המשותפת, ולא כולל את מרץ עם ימינה. ואז שאתה עושה חשבון ואתה אומר, אוקיי, מה המינימום? בוא נתחיל הפוך. מה המינימום שהמפלגות החרדיות, והליכוד, ומרץ, והמשותפת, שזה כל המפלגות שלא נכנסות לפול הזה, יגיעו אליו, ואתה סופר, ואתה אומר, 11 למשותפת זה הכי נמוך שהם ירדו, 4 למרץ זה הכי נמוך שהם ירדו, 15 לחרדים זה גם הכי נמוך,
ונניח 31-32 לליכוד, זה הכי נמוך, אם אתה מדבר על מפלגה שהביאה 36 בבחירות האחרונות ובאחוז הצבעה חריג. כן. ואז אתה אומר, אוקיי, כל זה ביחד זה 61 מנדטים. זאת אומרת, כל הגוש של רק לא ביבי, כולל חולדאי, שלח, סער, בנט, איך שלא תערבב את זה, איבט, לפיד, הם כולם מתחלקים בסוף בפחות מ-60 מנדטים, אין להם פה באמת כרגע שום אלטרנטיבה אמיתית לייצר איזושהי קבוצה שלטונית בלי החרדים או בלי להתבסס על המשותפת, שזה לא נראה לי שבנט וסער... אלעד, אתה מסכים עם אבי? אני חושב שמה שאבי מתאר פה הוא אחד המכשולים הכי גדולים של מה שנקרא המפלגות האידיאולוגיות, הוותיקות יותר. בסופו של דבר, מפלגה כמו מרץ, אם כל המהות של מערכת הבחירות הזאת היא כן ביבי או לא ביבי, מפלגה כמו מרץ היא מה שנקרא מטרד. כי אם אבי מנתח פה את המפה כפי שהיא, יכול לבוא לעצמו מצביע שמאל, ולומר, אני מעדיף במקרה הזה את שר או את בנט, ולכן אם מרץ מפריע לי לגוש, אז מבחינתי שטיפול, העיקר להחליף את נתניהו. ועדיין, אגב, האתגר של השמאל ושל המפלגות האידיאולוגיות שנייה, הוא לייצר אלטרנטיבה פוליטית אידיאולוגית, ולא רק בשאלת נתניהו. אני מסכים איתך, אבל דווקא אתה, כמי שמכיר את מרץ יותר מקרוב, תסכים איתי מן הסתם שלמרץ יש איזה גוש ברזל, איזה בייס כזה של 4 מנדטים, שכנראה היא לא תאבד אותו, מן הסתם. תראה, אני חייב להגיד לך, בתור מי שהיה דובר מרץ במערכת הבחירות של 2019 באפריל, מרץ, אנחנו זיהינו נעירה של מה שנקרא הבייס המאוד עמוק, כן לכחול לבן, בזמנו רק בשל הרצון להחליף את נתניהו. מה שאז אנחנו עשינו ושהובילה תמר זנדברג, הייתה הליכה אל הציבור הערבי, ולנסות להביא מה שנקרא מצביעים חדשים, ובאמת הביאה הישג חסר תקדים שלא שוחזר מעולם, של מרץ בציבור הערבי, שלמעשה נתן את ההשלמה הזו למה שהיה חסר למרץ דאז. וזה לא צפוי להשתנות עכשיו, כי הרי המשותפת בעצם שאתה מדבר עליו. המשותפת רק נחלשת, נכון, אז לכאורה מרץ אמורה ליהנות מזה באיזשהו מקום. כביכול כן, ועל כן זה הוויכוח אגב המרכזי היום במרץ. בעוד אורוביץ, גולן, רוצים להביא קו מרכזי יותר ולקחת את הוואקום של מפלגת העבודה דווקא, מדברת זנדברג על אותו מודל שהיא עצמה הובילה באפריל, של מפלגה יהודית ערבית שתדע להביא את הקולות בציבור הערבי, אלעד, דווקא לנוכח אולי התפוררות המשותפת. זאת אגב השתייה שאלה של מרץ. אלעד, אני אשמח לשאול אותך שאלה אחרת. מול יאיר גולן טען שההצלחה הכבירה של מדינת ישראל סביב קצב נתינת חיסונים לאזרחים הוא דווקא של השמאל הישראלי ולא של הממשלה בראשות נתניהו. מה השאלה? השאלה האם אתה מסכים איתו. תראה, אני חושב שיאיר גולן מאופיין בהרבה אמירות מאז שהוא נכנס לפוליטיקה, שאינן, בוא נגיד ככה, בעדינות, הושלמו כפי שהוא התכוון אליהן. אני אתן את הקרדיט ולכוונה או הפרשנות המקורית, שבאמת קופות החולים והמדיניות הסוציאל-דמוקרטית, עם הקמת המדינה של מערכת ציבורית, מערכת בריאות ציבורית, איזו שסיעה אני אציל אותך מהמירות שתדע שסמכו אותך אולי עם מרץ באיזה נעימות, כולנו מבינים שיאיר גולן הוא קצת קוריוז בסיפור הזה. אף אחד לא חושב שהשמאל אחראי לחיסונים, אף אחד לא חושב שהתשתית של קופות החולים תלויה באיזה מערך הסתדרותי מסואב מלפני 70 שנה. כולנו יודעים שגם כשחיים רמון, שהוא היה שמאל, עשה את הרפורמה של חוק מערכת הבריאות, הוא עשה את זה נגד המערכת של ההסתדרות ונגד העבודה שכמעט בלעו אותו שם החיים בזמנו, והיה צריך להקים סיעה עצמאית בהסתדרות ולגבש כל מיני בריתות עם החרדים וכולי, והעובדה שהמדינה יכולה להרשות לעצמה גם לממן את החיסונים בקלות כזאת ולהחזיק כזאת תשתית בריאותית מהטובות בעולם, אנחנו מדינת ישראל מדורגת מהטובות בעולם בנושא הבריאות, זה בגלל שאנחנו מדינה קפיטליסטית חזקה, לא בגלל חלילה, לא בגלל שאנחנו, יש לנו איזה נטיות סוציאליסטיות שצריך עדיין להיפטר מהם, שעליהם מדבר אדון גולן, לא יודע כמה הוא מבין בביטחון, בכלכלה הוא לא מבין. כן, לסיום אני אשמח להתייחסות שלכם, אלעד, אנחנו פשוט צריכים לסיים, אבל כן חשוב לשמוע, אימור שלך, לאן 80 הימים הבאים הולכים, האם בסופו של דבר יוחלף שלטון במדינת ישראל, או מה שראינו עד כה ימשיך?
אני חושב, בהמשך למה שנקרא לדבריי מהפתיחה, ש-80 הימים הקרובים הם טווח ארוך מדי כדי למדוד את השאלה הזו. אנחנו צריכים לדעת לאן ישראל הולכת, מה שנקרא, בחודש הקרוב לקראת הגשת הרשימות. האם יהיו ייחודים, פיצולים, האם כמה רשימות השמאל יציג, כמה רשימות ירוצו מימין. כל הסוגיות האלה, אני חושב, כן. יבינו איך אנחנו מגיעים למערכת הבחירות הזאת. ואז אנחנו באמת נוכל להיות חכמים יותר. אני חושב שיהיו שתי אופציות בסך הכל אחרי הבחירות. אופציה אחת זה סיבוב חמישי, כצפוי, ואופציה שנייה זה אם נראה כאן כן ממשלת ימין חרדים, שכוללת או את סער, או את בנט, או את שניהם. זה האופציות היחידות שאני רואה כרגע. אלעד וולף, אבי גרינצייג, תודה רבה לשניכם. תודה לך. ועכשיו אנחנו רוצים כמובן לעבור לנושא הבא, מעל 5,200 נדבקים חדשים בנגיף הקורונה ביממה שחלפה. אנחנו כעת רוצים להגיד שלום לדוקטור אורלי גרינפלד, מנהלת רפואית, מגן ישראל. אורלי, אחר הצהריים טובים. שלום, ערב טוב. אז שר הבריאות וסגנו טוענים לחדשות 20 שאין סגר במדינת ישראל, למרות שהממשלה כן הכריזה על כך. את מסכימה איתם? אני מסכימה. לצערי, אנחנו רואים שהסגר לא ממש מתקיים. קודם כל, עם ההגבלות שצומצמו עוד יותר, זה לא ממש סגר, זה אולי משהו כמו איזשהו ריסון קל. וגם את הריסון הזה, גם את ההגבלות האלה, לצערי, לא שומרים כמו שהיינו מצפים שישמרו. ולכן זה לא ממש סגר, אני מסכימה לגמרי. אז אם כך, מתי אנחנו נראה סגר, אם בכלל? תראה, ההמלצה שלנו, המקצועית של משרד הבריאות, על פי הנתונים שיש בידינו והתחזית שעשינו על ידי מומחים רבים, זה שאם לא נמכות בצעדים והגבלות, אנחנו נראה עלייה בתחלואה, עלייה בתמותה בכמויות של מאות מתים. זה משהו שהוא מאוד, יכול להיות משהו מאוד בעייתי. אנחנו רוצים להפסיק את זה, אנחנו מבינים שהחיסון נמצא כאן, אנחנו מאיצים את קצב החיסון בצורה באמת חסרת תקדים, אנחנו רואים שאנחנו נגיע עד סוף השבוע כבר עד מחר, כנראה למיליון חיסונים, זה קצב מאוד מאוד מהיר, החיסונים האלה הולכים בהחלט לבלום את העלייה בתחלואה, אבל זה ייקח זמן, אנחנו עדיין לא שם. אורלי. כמו שאתם יודעים שלוחצים על ברקס, יש איזה מרחק בלימה עד שהמכונית עוצרת, ככה את המרחק בלימה הזה אנחנו חייבים שלא ימות עוד, ולכן חייבים להכניס את ההגבלות, להכניס את הסגר הזה, בצורה שתעצור את המגפה הזאת, כי אחרת אנחנו אורלי, באמת נראה... אורלי, אני אשמח, שאלה מתבקשת, במרחק הבלימה שאת מדברת עליו, יכול להיות שהרמתם ידיים, יכול להיות שגם אתם וגם המשטרה פשוט מותשים מהתמודדות לא פשוטה של 10 חודשים? אין ספק שכולם, התקופה הזאת היא מתישה לכולם, אבל אנחנו לא מתייאשים, אנחנו חושבים שהאור נמצא כבר בקצה המנהרה, כולנו רואים אותו שם. אנחנו חייבים להגיע לשם כמה שיותר בשלום, וכמה שיותר לחסוך בחיים של אנשים. אנחנו מדברים על תמותה, על חיים של אנשים שאנחנו רוצים לחסוך אותם. לכן אנחנו בשיא הכוח ובשיא המרץ דוחפים לזה שיהיו הגבלות, שיהיה סגר כמו שצריך, שאנשים לא יצאו. אנחנו חושבים שצריך גם להגביל את הנושא של הלימודים, גם את הנושא של, באמת של עבודה, כדי שכמה שיותר מודק, כמה שיותר קצר. המטרה היא שיהיה קצר. סגר הוא לא דבר טוב. הוא לא דבר טוב לאף אחד, הוא לא טוב חברתית, הוא לא טוב נפשית, הוא לא טוב כלכלית, הוא לא דבר טוב, אבל אנחנו יודעים דבר אחד. סגר בסופו של דבר, כן, מעט את התחלואה, מעט את ההדבקה, ומוריד את התמותה. ולכן זה ניהול סיכונים. אורלי, אז כאמור, גם את וגם כמובן הבכירים ביותר במשרד שלך, טוענים שאין סגר. אז מה באמת כעת משרד הבריאות צפוי לדרוש כבר בימים הקרובים ובשבוע הקרוב, בכדי להתמודד עם כל אותן מצוקות שאת מציגה בפנינו? אנחנו עכשיו דנים על זה, על מה היו ההמלצות שלנו המדויקות, אבל אנחנו מדברים על החמרה בהגבלות, לחזור להמלצות הקודמות שלנו, של מבחינת מקומות עבודה, מבחינת יציאה מהבית, מבחינת החינוך. אנחנו חושבים שככל שתהיה פחות תנועה, אנחנו רואים שיש הרבה מאוד תנועה, אמנם כשאנחנו בוחנים את מגמת התנועה שיש בחוץ, היא אמנם ירודה ממה שאנחנו רגילים, ממה שהיה לפני הטלת ההגבלות, אבל עדיין הרבה יותר מאשר היו בסגרים הקודמים. לכן אנחנו צריכים לראות איזה הגבלות הן נכונות בשביל להקטין את ההגבלה הזאת, שכל אחד, לפני שהוא יוצא מהבית, יחשוב טוב טוב, גם לעצמו, אנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד הגבלות בסופו של דבר, להמליץ המלצות, הממשלה תחליט מה שהיא תחליט,
אבל בסופו של דבר זה אחריות אישית ואחריות חברתית של כל אחד ואחד. כל אחד צריך לחשוב על עצמו, על ההורים שלו, על הסבים שלו, כן. על הילדים שלו, אם רוצים כבר לסיים את זה, ומה הסיכון שהוא לוקח כלפיו וכלפי אחרים. לא ספק. דוקטור אורלי גרינפלד, תודה רבה ששוחחת איתנו, שבת שלום. תודה רבה, הרבה בריאות, שבת שלום. תודה. וכעת אנחנו רוצים לעבור לפרסום ראשון כאן במהדורה המוקדמת, דרישה מהיועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה כנגד המשנה לנשיאת העליון, חנן מלצר, עורך הדין טל, טל סמו, מארגון בצלמו, אחר הצהריים טובים. אז באמת בוא ככה תספר גם לנו וגם לצופים שלנו, בעצם דרישה שלכם מהיועץ המשפטי לממשלה. אנחנו פנינו גם ליועץ המשפטי לממשלה, גם לפרקליט המדינה ולממלא מקומו, אותו אדם, בדרישה לפתוח בחקירה פלילית כנגד סגן נשיאת בית המשפט העליון, כבוד השופט חנן מלצר, בעקבות ההתנהלות שנחשפה בגלץ על אירוע החתונה שקימו בני משפחתו במהלך חודש אוגוסט. חתונת בנו. נכון. במהלך החתונה, טקס החופה אמנם נערך בהתאם לתקנות, אבל לאחר מכן היה קבלת פנים וארוחה ואירוע שכלל 70 משתתפים בניגוד לתקנות. נראה לי צורם שסגן נשיא בית משפט עליון חושב שזה לגיטימי להפר את התקנות. כן, אגב, מדובר על הארוחה שהייתה לאחר החופה. נכון, נכון כן. מאוד. התשובה שלו לנציב הביקורת על שופטים גרסה שהוא בדק מול משרד הבריאות, ומשרד הבריאות אמרו לו ככה, ובגלל זה פטרו אותו פה מעונש. בוא נאמר שזו טענה שאני לא חושב שאדם מן היישוב היה מקבל את ההנחת סלב הזו, ולראיה אנחנו רואים מה היה באירועים שבהם היו חתונות, יותר מצומצמות, בגבעת זאב, בסביון, בשוק הפשפשים. זה משהו שחוזר על עצמו, ששופטי בית המשפט העליון ואנשים שנמצאים בפרקליטות המדינה, מקבלים הנחת סלב פעם אחרי פעם, ואכיפה בררנית, שאם זה ליאת בן ארי, שקיבלה הקלות על עבירות הבנייה ועל ההתנהלות הבאמת שערורייתית בכל הפרשה של הבית בראש העין, אם זה השופט מזוז ששיקר במסגרת החלטה שיפוטית. כן. פעם אחר פעם נראה שאותה קבוצה של שופטים ואנשי פרקליטות נוהג עושה דין לעצמה, ופעם אחר פעם... אבי, יכול להיות, אני רוצה לצרף אותך לשיחה, יכול להיות שבאמת יש כאן איזשהו דפוס פעולה שחוזר, שדווקא אנשים שקשורים למערכת המשפט, יש איזשהו דין זהה, אני לא מדבר על חוק, כי החוק הוא שווה לכולם, יכול להיות שהדין הוא מעט שונה? כן. איפה זה מגיע? אתה יודע, הטעות שלנו כל הזמן שאנחנו קונים את התעמולה שמגיעה מהצד השני, שהגנה על שלטון החוק. זה לא הגנה על שלטון החוק, הגנה על שלטון החוק זה מה שאנחנו דורשים. הימין דורש הגנה על שלטון החוק, הוא דורש שוויון בפני החוק, זה אחד מהעקרונות הכי חשובים של זכויות יסוד במדינה מודרנית. השמאל לא רוצה הגנה על החוק, הוא רוצה עליונות של אנשי החוק, זה משהו אחר. הם רוצים באמת להיות העליונים. יש את הזכויות הספר בזמן שיצא להם העליונים, אז זה כל סדרת התחקירים של קלמן ליבסקין שראינו, זה כל הסיפורים שהוא ציין פה קודם עורך הדין, זה כל כך הרבה סיפורים, ובאמת, ואתה יודע, רק לחפור, אתה רק נוגע שם במשהו, אתה מגלה סיפור. עבירות בנייה, עבירות במינויים, עבירות במכרזים, דברים שמתנהלים בצורה לא נכונה, לא חוקית, לא דמוקרטית, והכל, על הכל הם מחפים. עכשיו, צריך להגיד משהו בהקשר הפוליטי. כי נתניהו הצעיר בתחילת מערכת הבחירות הזאת, הוא אמר, אני הולך על הסיפור הזה של מערכת החוק, על רפורמות במערכת המשפט, וזה יהיה הדגל שלי. ואני חושב שיש הרבה מנדטים בישראל שנמצאים באזור של ימין ליברלי, שהנושא הזה חשוב להם, הנושא הזה בדמם. לעשות רפורמה במערכת המשפט, לשים את המערכת במקומה קצת, את היועמ"שים במקומם, להוריד קצת את, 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 את כוחם ואת עוצמתם ואת, וזה, כן. וגם לתת לעליונים הבנה שהם כפופים לחוק. טל, הבנתי שבסופו של דבר, אותה עבירה שהוא כביכול מארגן החתונה, זאת עבירה שלפי ספר החוקים גם יכולה להגיע למאסר. יש עבירה שנקראת הפרת חובה חקוקה. כל ההתנהלות באותו אירוע היא הפרה של חובה חקוקה מהרגע שהתקנות האלה נכנסו לתוקף. ולכן כן, זה משהו שזו עבירה שניתן לקבל עליה עד שנתיים מאסר. להגיד לך שמקבלים עליה שנתיים מאסר? לא. להגיד לך שמעמידים הרבה אנשים לדין על זה? זה טעון בדיקה, אבל לדעתי לא.
אבל בסופו של דבר, אפילו כנס כספי, כרגע לא דורשים מהמשנה לנשיאת בית המשפט העליון. האדם אולי שאחרי נשיאת העליון, הכי בכיר במערכת השפיטה הישראלית. אז למה מה שלמשל, בהמשך למה שאבי אומר כאן, למשל, שעשתה בשמחה, בסכום הרבה יותר גדול, השרה לאיכות הסביבה, גילה גמליאל, לא תקף גם למשנה לנשיאת העליון, לחנן מלצר? התשובה היא פשוטה, החוק במדינת ישראל הוא לא פוליטי. האנשים שעוקפים את החוק במדינת ישראל הם מאוד מושפעים פוליטית, ואנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, ואנחנו רואים את זה בקודקודים של הפירמידה. אם זה היועמ"ש שמבחינתו שופט שמשקר בהליך, בבקשה לפסול אותו, משקר בטענות שלו, שקרים גסים ובוטים, זאת אומרת דברים שאפשר היה לראות, כי הדברים האלה צולמו ושודרו. ואם אסתר חיות, נשיאת בית המשפט העליון, יכולה לעשות חריגות בנייה, ואוקיי, בסדר. ואם ליאת בנרי, רק מתוקף היותה טובעת נגד נתניהו, ובמסגרת מלחמת הכן ביבי, רק לא ביבי, מצליחה גם לקבל פטור מעבירות שלה. ככה זה נראה. עורך דין טל סלמו מסמו, מארגון בצלמו, תודה רבה ששוחחת איתנו. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה, יהיה איתנו בנימין הורגן שאיבד את אשתו אסתר, השם ייקום דמה, בפיגוע בשומרון, יישארו עמנו. המהדורה המוקדמת, תודה רבה שחזרתם אלינו מיד לפני הפסקת הפרסומות, התעסקנו בה. בפרשת מלצר בנוגע להתנהלות בחתונת בנו, וכעת לתגובת הרשות השופטת, בואו נראה אותה. טקס החתונה המצומצם של בנו של המשנה לנשיאה מלצר נערך בהתאם לתקנות הקורונה, ולאחר בירור מקדים שערכה המשפחה עם משרד הבריאות, הנציב לא מצא לנכון לדחות את הסברו של המשנה לנשיאה השופט מלצר ודחה את התלונה נגדו. באירוע החופה לא הייתה הפרה של הנחיות הקורונה. באשר לארוחה זו, הנציב לא קבע כי נעברה עבירה כלשהי על ידי השופט או כי הייתה הפרה של הכללים. בכל הציטוטים שיוחסו לנציב בעניין זה הם בגדר פייק ניוז מוחלט. הנציב לא מצא לנכון לדחות הסברו של השופט. בניגוד לפרסומים המתאים, השופט לא חויב על ידי הנציב בתשלום כנס, והתלונה נגדו נדחתה. השופט לא טען כי לא הכיר את התקנות, אלא שנתקבל אישור מוקדם ממשרד הבריאות. וכעת אנחנו עוברים לנושא הבא. אסתר הורגן, השם ייקום דמה, נרצחה בפיגוע בשומרון, וכעת קרוביה, אוהביה ומשפחתה מקימים מפעל הנצחה לזכרה. איתנו נמצא בנימין, בעלה, אחר הצהריים טובים. שלום אלן. אז באמת זמן קצר לאחר האירוע הנורא בו איבדתם את אסתר, אתם מנסים לצאת מהמקום הכל כך קשה הזה במפעל שינציח את זכרה. כן, אנחנו ישבנו עם אני והילדים, וחשבנו שאנחנו נכון לצאת מיד בעשייה חיובית, בעשייה שתרבה דווקא את הדברים שניסו לחבות פה, את האור, את האהבה, את האהבה לארץ, את האהבה לטבע, שאפיינו את אסתר. ולכן החלטנו לצאת לפרויקט של הקמת פארק לזכרה, דווקא ביער שבו היא נרצחה. כן. בשבת האחרונה שהייתה בתוך השבעה, אני יצאתי פעם ראשונה מהבית מאז שהתחילו החיפושים, והיה לי חשוב להגיע דווקא למקום שבו הראה הפיגוע. חששתי שאני אגיע לשם, מקום שאני מכיר טוב, אבל אתה רואה אותו בעיניים חדשות לחלוטין אחרי המקרה הזה. חששתי שאני אגיע לשם והוא יראה לי, אתה יודע, שחור, מדכא או משהו כזה, וממש, ממש זה לא היה כך. מקום יפהפה, אוויר טוב, ירוק בעיניים, ואני רוצה שכמה שיותר אנשים יבואו ויהנו מהאזור הזה. כן. עכשיו, כדי להנגיש את זה, צריך לעשות את זה שזה יהיה כיף. אני רוצה שאנשים יבואו כדי לעשות חיים, לא רק לזכרה של אסתר. אז באמת הכנתם סרטון מקסים שאני רוצה ביחד איתך להראות לצופים שלנו. תודה. לפרסום שמה של הנרצחת הלילה בצפון השומרון, אסתר הורגן, אם לשישה, שתי בנות וארבעה בנים, בת 52, תושבת היישוב טל מנשה.
אמא אהבה את החיים, אהבה את הטבע, ותמיד חינכה אותנו לאהוב את הארץ. היא אהבה את האוויר, את הריחות, כל קרן שמש הוציאה אותה החוצה, ושמחת החיים פרצה ממנה. אמא דאגה לכולם, אהבה את כולם. אי אפשר היה לצאת מהבית בלי חיבוק שלה. היא הייתה סבתא מדהימה. גם את הנכדים היא תמיד הוציאה למרחבים. היא מאוד חסרה לכולנו. אמא אהבה את האזור ובחרה לגדל אותנו כאן. היא אהבה את הירוק מסביב ולספוג את הטבע שמקיף אותנו. אמא האמינה בשילוב של גוף ונפש, לצאת החוצה, לראות את הבריאה ולהרחיב את הנפש. במקום שהחיים נגדרו, אנחנו נצמיח שורשים. נוסיף חיים, נוסיף טיולים. אנחנו נבנה כאן פארק לזכרה, נמשיך ללכת בדרך שלה. זה בהחלט סרטון מרגש. אז לאחר האובדן הקשה, עדיין נשארתם משפחה גדולה וענפה, כן. שישה ילדים, אני מניח שלא פשוט. דווקא אני חושב שזאת שמשפחה כבר גדולה והילדים כבר מבוגרים, בת הבכורה שלי בת 29, הקטן בן 13, אבל כולם ביחד. ואסתר חינכה את ששת הילדים וגם אותי, והתחילה גם בעבודת החינוך של שני הנכדים שלנו, להיות חזקים ולצאת מיד לעשייה, ולא להתייפח על איזה פינת ספה בגלל שקרה לך משהו רע, אלא לעשות משהו בנידון. על מי כועסים בעיקר בימים האלה? אם יש בכלל כעס? תראה, אני... אין בי כעס כזה, כמובן, כאשר אתה מתבשר את הבשורה הזאת, אתה שואל את עצמך וכל העולם, למה? למה? למה לעשות כזה דבר? ומכיוון שאין תשובה לשאלה הזאת, אז החלטתי שאני כבר לא שואל אותה. ולא מתעסק עם זה בכלל, אלא מתעסק עם להסתכל קדימה. כן. בסופו של דבר, אחרי זמן קצר, כוחות הביטחון שמו את ידם על המחבל, לכדו אותו בחיים. כן, למעשה מיד באותו ערב, עוד שהיו בשלב החיפושים, גם הצבא והמשטרה והשירות הביטחון הכללי עסקו גם בנושא של האיתור של אסתר עד שנמצאה, ואחרי זה הם חשפו מיד שמדובר באירוע ביטחוני, ולכן השב"כ הוא זה שאני מבין, ניהל את החקירה. כמה שאני יודע, עלו על עקבותיו של אותו מפגע, והוא נמצא איפה שהוא הסתתר, והקורות הביטחון יצאו למבצע ללכוד אותו. אני יודע שהימם לקח בזה חלק פעיל, כמו כן האנשי, ובחיפוי של חיל האוויר, כאשר זה למעשה הטייסת שהבן שלי לקח חלק פעיל גם בפעילות, שזה קצת עושה גם גאווה במנחם. אבל אנחנו לא... אמרתי גם למקומי הביטחון, אני שמח עליהם, גם לפני שנלכד וגם אחרי, שמחתי עליהם מההתחלה שיתפסו אותו. אני לא רוצה להתעסק עם זה, זה המקצוע שלהם, הם גם לא צריכות מוטיבציה ממני. הייתה מספיק מוטיבציה בשביל זה. אנחנו רוצים להסתכל קדימה עכשיו. אז אם באמת נסתכל קדימה, מה כרגע אתם מתכננים, בעיקר המשפחה, לעשות מלבד מפעל ההנצחה? תראה, אתם רוצים אולי לנהל איזשהו מאבק כדי שבאמת המחבל לפחות יקבל את העונש הקשה ביותר? לא, לא. אני חושב שיש מספיק גופים בארץ שמנהלים מאבקים כאלה. אני מעדיף להתעסק עם זה כמה שפחות. כמובן, אני חושב שמגיעים את האנשים, האנשים החמורים ביותר לאותם מפגעים, אבל המקרה הזה הוא לא שונה מכל שאר המקרים שהיו. מי שבא לרצוח בן אדם אחר רק בגלל שהוא יהודי או יהודייה, אין בכלל שום סיבה שיצא לחופשי מתישהו, אבל במסגרת החוק הישראלי אנחנו פועלים. כן, בוא באמת רק תוך כדי שאנחנו מדברים, נראה גם את עמוד הגיוס. כן. שאתם כעת עושים ותגיד איזה כמה. וזה המקום, אגב, להודות לצ'רידי, שזה ממש, הם עושים עבודת קודש ועשו אותה ללא כל תמורה. תוך יומיים העמדנו פרויקט של גיוס המוני, כדי שנוכל לממן. הוא כבר 739 אלף שקלים. כן, אנחנו... תוך כמה ימים? התחלנו במבצע אתמול בבוקר. זאת אומרת, אנחנו מדברים על קצת יותר מ-24 שעות, על יממה.
כבר 740,000 כן, שקלים. כן, כמעט יומיים. אנחנו, כן, למעשה התגייסו לכאן ממש כל החברים והמכרים, השכנים, ובמקרה, או שלא במקרה, היישוב שלנו יצא במבצע דומה למימון של הקמת בית כנסת לפני כמה חודשים, אז המכונה הייתה כבר קיימת ומשומנת. ומה שלקח אז יותר מחצי שנה להקים, עשו תוך יומיים, ובסיוע של אנשים נפלאים, גם להפקת אותו סרטון שראיתם עכשיו, וערב הרתימה, וכל מה שקורה כאן, וממש כל החברים, והמכרים והמשפחה, וגם אנשים שאנחנו בכלל לא מכירים, כולם תורמים, ואני קורא מכאן לכל מי שרוצה לקחת חלק במפעל כזה, מפעל של עשייה, של יופי, חשוב, של אחדות, לקחת חלק בזה. Okay. אפשר לחפש את המילים פארק אסתר בגוגל, ותגיעו לדף ההתרמה. בנימין אורגן, שלא תדע עוד צער, תודה רבה שוחחת איתנו. אמן, תודה רבה לכם. וכעת לנושאים הביטחוניים, צהל מפרסם הבוקר סיכום שנת 2020. איתנו מתל אביב, הפרשן הצבאי של ערוץ 20, קובי פינקלר. קובי, אחר הצהריים טובים. גם לך, כמעט ערב טוב, אבל בהחלט אני עדיין מצומרר מהשיחה הקשה והנוקבת והיה מעניינת. כן. והמרגשת עם בעלה של אסתר אורגן, ובהחלט זה מתקשר לכל הדברים שאנחנו יכולים לדבר עליהם עכשיו. כן, אחת הנקודות המרכזיות שבה עוסק צה"ל בדוח הזה, זה עלייה משמעותית, כן, אני מדייק במילותיי, עלייה משמעותית במספר פיגועי הירי בתחומי יהודה ושומרון, זאת לצד ירידה של כמות הפיגועים של יידוי אבנים ובקבוקי תבערה. כלומר, המחבלים ביהודה ושומרון יותר ויותר מעזים, יותר ויותר תוקפים, וזאת הנרצחת למעשה השלישית בשנת העבודה הזאת. אנחנו זוכרים גם את מותו של עביד בן יגאל, השם ייקום דמו, גם של הרב שי אוחיון בפתח תקווה, פיגוע שיוצא מתוך יהודה ושומרון, וגם את רציחתה של אסתר הורגן, השם ייקום דמה. סך הכל אנחנו מדברים על כמה וכמה גזרות, אבל הדבר המעניין מכל הדברים האלה, הלל, שכדאי שנשים עליו לב, היא ירידה משמעותית של חליטת כספי טרור. כל הזמן מדובר על כך שהכסף שמניע את המחבלים הללו, את הקבוצות הללו, את הארגונים הללו, הם הכספים של הטרור. ומסתבר שבשנה הקודמת, שנת 2019, חולטו בידי כוחות הביטחון השונים למעלה מ-930 אלף שקלים. בשנה הזאת, סליחה, רק 632 אלף שקלים. סך הכל עוד דברים נוספים ומעניינים. תקיפות בעזה ותקיפות בתחומי יהודה ושומרון. אז לפי דובר צה"ל, במהלך כל השנה, 1,400 גיחות של מטוסי חיל האוויר, שוב, בגזרות שונות, גם באזור עזה, גם באזור הצפון, וגם כמובן הלל במקומות נוספים, שזה לא המקום כאן לפרט אותם. קובי, רק בעזה היו 300 תקיפות. קובי, מ-2020 ל-2021, מה צפוי כרגע להתבצע בצה"ל, בעיקר בהיבט הארגוני, מה ידוע לנו, האם יש איזה שינויים מרחיקי לכת? בראש ובראשונה לחזור להתאמן בצורה הכי מהירה שיש. עצם העובדה שכל יום מתחסנים, עד מחר בבוקר התחסנו 6,000 חיילים, כל ראשי צה"ל למעשה כבר התחסנו בחיסון הראשון, כל החיילים של הקצה המבצעי כבר התחסנו גם כן בשבוע הזה. מהשבוע הבא 50,000 חיילים אמורים להתחסן, וזה אותם חיילים שנמצאים על הגדרות ועל הגבולות בשעה זו ממש, גולני, כפיר, נחל, צנחנים, ועדיין ישנם יחידות נוספות שזה לא המקום שוב לפרט אותם. אז המשימה המרכזית של צה"ל לחזור להתאמן. למעשה הלל, okay. מחודש מרץ, חוץ מאשר התרגיל הגדול של צה"ל, חץ קטלני, לא הייתה כזאת פעילות של אימונים. קובי פינקלר, הפרשן הצבאי של ערוץ 20, תודה רבה. אז מסיכום צבאי לסיכום תאונות הדרכים, כעת איתנו באולפן צביקה באר, מנהל מערך ההדרכה בעמותת אור ירוק. ערב טוב, אלן. שלום ותודה שהגעת. אז אנחנו בעצם מדברים על ירידה משמעותית בתאונות הדרכים, בעיקר בגלל הקורונה. כן, אז בואו לא ניתן למספרים לבלבל אותנו. למרות הקורונה והסגרים, שנת 2020 היא שנת כישלון בדרכים. בואו נחזור אחורה 5 שנים, השנה היא שנת 2015. יושב ראש הרשות הלאומית דאז, דוקטור יעקב שיינין, מציג דוח לראש הממשלה בנימין נתניהו ולשר התחבורה והבטיחות בדרכים ישראל כץ, דוח שקובע שבשנת 2020 מספר ההרוגים לא יחצה את ה-200, וישראל תהיה בין 5 המדינות הבטוחות בעולם. כן. והמציאות היא, ישראל 2020, 304 הרוגים, ואני חושב שהקורונה רק מעצים את הכישלון הזה עוד יותר.
איזה עוד דברים אנחנו באמת יכולים לספר? אז יפה, בוא נדבר על זה קצת. אם אנחנו משווים את זה... כעת אנחנו רואים את הנתונים על המסך. כן. 302 בני אדם נהרגו בתאונות דרכים, 1,855 בני אדם נפצעו קשה בתאונות דרכים, 24 ילדים נהרגו, ילד הרוג כמעט בכל שבועיים בממוצע, ללא ספק נתונים קשים. אז קודם כל, זה באמת נתונים קשים מאוד. אתה יודע, בדקות שחיכיתי כאן בחוץ, קיבלתי כבר דיווח על עוד ילד הרוג שנהרג היום בתאונה. כן, בפזורה הבדואית בין שנתיים. ואנחנו באמת רואים אותה אוכלוסייה מבוגרת, שכל כך אנחנו שומרים עליה בקורונה ודואגים שהיא תתחסן מוקדם יותר, יש נרשמה עלייה, 69 הרוגים, 6 הרוגים יותר מבשנה שעברה. 22 רוכבי אופניים חשמליים, 4 הרוגים יותר מבשנה שעברה. 44 נהגים צעירים, 5 הרוגים יותר מבשנה שעברה, ואנחנו משווים באמת את מה שקורה בישראל לאירופה. בואו נשווה את ישראל לאירופה, ואנחנו רואים שבאירופה, עם הסגרים, בסגר הראשון למשל, הייתה גם ירידה מאוד משמעותית, ירידה של 36%, בישראל ירידה של 19%. זאת אומרת, למרות הסגרים ולמרות הכל, ישראל במצב לא טוב. נוסיף לזה את העובדה שעל פי נתונים של נתיבי ישראל, יש ירידה של 30% בנסועה. זאת אומרת, הרבה פחות אנשים נוסעים בדרכים, אנחנו מצפים, אנחנו יודעים, הרבה מאוד אנשים עובדים מהבית, הרבה מאוד אנשים יוצאים מחל"ת, המשק קופא, ולמרות הכל... צביקה, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה, מה הסיבה שהרשות הלאומית לבטיחות בדרכים כן, לא יודע אם מתגאה בנתונים, אבל כן שמחה עליהם? אני, קשה לי לענות על זה. קשה לי לענות, אני חושב שאותם 304 אנשים שנהרגו, זה 304, או 304 משפחות. 304... לא, בסופו של דבר אומרים, צריך להסתכל על התמונה באופן יחסית. יש ירידה, וכן צריך לסמוך על הירידה. כמובן שאני בטוח שהם עצובים על כל הרוג וכל נפצע, אבל הם כן מנסים לשאוב מזה איזושהי אופטימיות. אז אני, קודם כל אני שמח שבאמת ניצלו חיים של עוד מספר אנשים. אבל אני עדיין בא ואומר, בואו נראה איפה היינו אמורים להיות. איפה המציאות כפי שהוגדרה בדוח שקבע שנהיה עם 200 הרוגים. ובואו נשאל למה זה קורה. איפה הדברים תקועים, למה אנחנו במצב הזה? אז בדיוק אני רוצה טיפה לזקק את ההתחלה של הדברים שאתה אומר. איך באמת אנחנו יכולים להציל חיים? מה באמת עכשיו שהאנשים שצופים בנו בבית צריכים לנקוט במשנה זהירות כאשר הם עולים לרכב? באמת, כמה טיפים פשוטים ממך בתור מנהל הדרכה? ברשותך, מיד אני אתן את הטיפים הפשוטים. אני רוצה לתת גם טיפים לראשי המדינה שלנו. ואני חושב שאם ראינו משהו בשנה האחרונה, אם למדנו משהו, אז ראינו שכשהמדינה שלנו רוצה להילחם במשהו, היא יודעת להילחם במשהו. שולחים את המוסד להביא מכונות הנשמה, וראש הממשלה עושה הכל, ובאמת זה מעורר השתאות מבצע החיסונים. אנחנו מספר אחד בחיסונים בעולם. אז אני אומר, בוא ניקח את הדברים האלה וגם נלחם בתאונות הדרכים באמת. אותם 69 הרוגים, בני 65 ומעלה, זה אותם אנשים שאנחנו כל כך שומרים עליהם בקורונה. כן. אז מה צריך לעשות? קודם כל... נהיגה נכונה וזהירה, מספר טיפים. מיד נדבר על נהיגה נכונה, מיד נדבר על זה ברשותך. הרבה יותר ניידות. המשטרה לא קיבלה ולו ניידת אחת חדשה, לא התווספה למצבת הניידות של המשטרה ולו ניידת אחת. מוקדי סיכון, אותם כבישים אדומים, כביש 90 בדרך לאילת. מ-2018 לא נעשו בעבודות. התקציב שאמור להיות על פי המדינה, 230 מיליון, ירד ל-20 מיליון. עכשיו, צריך לקחת בסופו של דבר, כל עניין של כסף, כן. כל עניין של כסף, גם תאונות הדרכים עולות כסף. צביקה, חשוב לי באמת לנצל את הבמה שהגעת לכאן, באמת שנסביר לצופים איך נוהגים במשנה זהירות, מספר טיפים לנהיגה נכונה, זמן קצר לפני הפרסום. אז קודם כל אנחנו צריכים לזכור, אנחנו בחורף עכשיו, בחורף, החורף הישראלי מביא איתו גשם לעתים יחסית רחוקות, ובינתיים, בזמן שהכביש לא רטוב, לא יורד גשם, הכביש מתמלא בשמן בכל, צריך לזכור את זה, והכביש הופך לחלק יותר. טלפונים, להימנע מיסח דעת, וואטסאפים בנהיגה, תחכו עם הוואטסאפ לסוף הנהיגה, וכמובן, אם מישהו בכל זאת בוחר לצאת, ואני מאוד מבקש מאנשים לא לצאת, גם בגלל הקורונה, שותים, אל תעלו עם אל תעלו על הגה אחרי ששתיתם. ללא ספק, אני גם יכול רק להגיד לסיום, שאני גם במכשיר הטלפון שלי, יש אופציה, אני חושב כמעט בכל מכשיר, מצב נהיגה, שברגע שאתה עולה לרכב, הוא מזהה חיבור לבלוטוס במכשיר מולטימדיה, אם יש ברכב, הוא פשוט... כמו מחבא את הטלפון, שולח אפילו אס-אמסים למי שמתקשר אליך, אני נוהג,
ואני ממליץ על כך בחום. צביקה בר, תודה רבה שהגעת. תודה רבה, אלל. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה נהיה עם פרופסור נדב דודוביץ' על תופעת הידבקות בקורונה לאחר מתן החיסון הראשון, וגם עם ביתו של אריה שיף עם התפתחות בנוגע למאבק המשפטי של אביה. אל תלכו לשום מקום. מהדורה מוקדמת, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כעת רוצים להגיד שלום לפרופסור ניר דודוביץ' מכיכר הבימה בתל אביב. נדב, סליחה, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז בוא ספר לנו על התופעה המדאיגה, מה עומד מאחורי הידבקות בנגיף הקורונה לאחר קבלת החיסון הראשון. התופעה הזאת לא מדאיגה, פשוט באופן טבעי, אחרי שאדם מקבל את החיסון הראשון, בגלל שהנוגדנים מתחילים לעלות רק שבוע עד 10 ימים, וגם אז ההגנה היא של 50%. את ההגנה של ה-95% מקבלים בעצם אחרי החיסון השני, וגם אז שבוע לאחר מכן. בהחלט יכול להיות שאנשים ידבקו גם לאחר חיסון ראשון, ראו את זה גם בתוך הניסוי. זאת הסיבה בעצם שאנשים שמתחסנים אחרי חיסון ראשון, אנחנו עדיין ממליצים להישאר עם המסכות, לא להתקהל, מרחק של 2 מטרים, כל הדברים האלה הם עדיין תקפים. כמובן שככל שיותר אנשים יתחסנו ויהיו 2 חיסונים ובהיקף נרחב, אז לאחר מכן נוכל כבר להתחיל להגיד לאנשים להוריד את המסכות. זה עוד ייקח מספר חודשים. כן, פרופסור דודוביץ', אתה היית מהמתנגדים לסגר. בוא ספר לנו למה והאם אתה מרוצה מכך שהיום למעשה אין באמת סגר. אז בואו נעמיד דברים על דיוקם. אני בהחלט חששתי מאוד ממצב התחלואה. אנחנו, יחד עם קבינט המומחים של פרופסור נחמן אש, המלצנו לא לפתוח את הקניונים, ובניגוד לדעתנו, הם כן נפתחו. אנחנו חשבנו, רבים מאיתנו, שצריך לעשות הגבלות, רק לא להגיע עד כדי סגר, אלא פשוט להפחית בוודאי את הנושא של ההתקהלויות, חתונות, לעשות אכיפה יותר טובה. כל הנושא של נטבג, שהוא היה פרוץ עם אנשים שמגיעים מדובאי, למשל, זה תקלה מאוד מאוד רצינית, וגם חשבנו שיש אמצעים נוספים כמו הגברת הבדיקות, הנושא של מגן, תוכנית מגן חינוך בבתי הספר. אז המצב שיש היום, שבו יש הפחתה של התקהלויות, שבו יש אכיפה יותר טובה, אני חושב שהוא דבר מאוד מאוד נכון. הנושא של סגירת חנויות הרחוב לטקאווי, אני חושב שהיה אפשר להמשיך ולעשות את זה. אנחנו במצב לא טוב היום, בואו נעמיד דברים על דיוקם. כן, מנכ״ל משרד הבריאות אמר, רגע, סליחה שאני קוטע אותך, מנכ״ל משרד הבריאות אמר לפני זמן קצר שאנחנו בקצב של 100 חולים קשים נוספים ביום, ולמעלה מ-30 נפטרים, מדובר על מספרים דרמטיים. המספרים הם דרמטיים, ואם אנחנו נמשיך לא להיענות, ואנחנו יודעים גם שהמצב שהיום הוא משקף את מה שקרה לפני שבועיים, בעיקר בחנוכה, אז אם לא נמשיך לענות, יכול להיות שלא תהיה ברירה ונצטרך להגיע לסגר הרבה יותר עדוק. אני חושב שיש לנו היום כלים מאוד מאוד מגוונים, שהם לא רק כלים של הגבלות תנועה, אלא גם כלים של קטיעת שרשרות ההדבקה, של מניעת התקהלויות, עבודה יחד עם הרשויות המקומיות ועם החברה האזרחית, שאפשר לעשות את זה בצורה שמצד אחד נפחית את ההדבקה שהיא היום במצב מסוכן, ומצד שני נפגע כמה שפחות באזרחים. כן. כמובן שצריך גם להגביר את ההתחסנות, שדרך אגב היא קורית בקצב נהדר, זו הצלחה מסחררת, מכל העולם מסתכלים עלינו בקנאה, אבל צריך לזכור שחיסונים זה לא הכל, והחיסונים לא יפתרו את הבעיות של מערכת הבריאות, את השחיקה, את חוסר ההשקעה לאורך כל כך הרבה שנים. כן, פרופסור דודוביץ', לסיום, ככל שאנחנו רואים ומבינים באמת גם מתמונות שאנחנו כאן צילמנו על ההתנהלות האזרחית במהלך כאילו סגר, התנהלות בהחלט לא טובה, איזה המלצות אתם במגן ישראל תמליצו לממשלה להטיל בהמשך שצפויים אולי כבר בשבוע הבא? אנחנו נצטרך לחשוב איך לעשות שילוב של מגוון נושאים. קודם כל, שוב, החזרה של אנשים מחול, הדבר הזה השתפר, אבל עדיין צריך לראות שהוא נעשה בצורה טובה יותר. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מגבירים את הבדיקות, במיוחד באזורים שהם אזורים אדומים, וגם לראות איך באזורים אדומים, לצערנו,
סגירה כנראה יותר הרמטית של דברים, כולל חלק ממערכת החינוך, חייבת להיות, אכיפה הרבה יותר טובה, וכמו שאמרתי, להמשיך את מערך החיסונים עד כמה שניתן בקצב מהיר, כל זה ביחד, אני מקווה שיעבירו אותנו את החודשיים שלושה הקרובים, כדי שנגיע לחג החירות בצורה שהיא הרבה יותר טובה, ונוכל, אני מקווה, להגיע לחסינות קהילתית, חסינות עדר בתקופה ההיא. פרופסור דודוביץ', תודה רבה ששוחחת איתנו. המשך ערב נעים ושבת שלום. שבת שלום, הרבה בריאות. לכו להתחסן. לכו להתחסן. וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום לעינת שיף, ביתו של אריה שיף, שחיסל פורץ, שגנב את רכבו באמצע הלילה. עינת, שלום. עינת? עדיין ביתו של אריה שיף. כן, עדיין ביתו של אריה שיף, כמובן. אז אנחנו מבינים שכעת אתם מקימים קמפיין לגיוס המונים לטובת סיוע משפטי לאבא. כן, נכון מאוד. אנחנו יצאנו ממש היום עם הקמפיין. הקמפיין פונה בצורה ארצית בעצם לכולם, בבקשה לבוא ולעזור לנו, קודם כל לגייס את הכספים שאנו זקוקים כדי להביא את הצדק לאור, כדי לעזור להביא את האמת ולהוציא את אבא זכאי, כפי שאנחנו מאמינים שהוא, וגם לקדם את המאבק בעצם הכל כך בוער, שפתאום גילינו ביחד עם כל מה שקרה בחודש האחרון, שבוער אצל כל כך הרבה אנשים, וזה בעצם אותו מקום שבו אנשים באזורנו, באזור הנגב, מרגישים לא מוגנים. כן, לא עינת. לא מוגנים על ידי המדינה. עינת, בואי בבקשה רק נזכיר כמובן לצופים שלנו, מה אתם מכירים ויודעים שקרה באותו הלילה? אוקיי, אז קודם כל חשוב לי לספר שאבא, אדם בן 70, סבא, מתנדב כבר הרבה מאוד שנים בהרבה מאוד מקומות, גם במשטרת ישראל, גם בעמותת ידידים, ביד יד שרה. הגיע עם אמא באותו לילה בשעה מאוחרת, הכנו את הקרוון שלהם, אבא ואמא מטיילים עם הקרוון, באותו לילה הם ישנו בקרוון שלהם, כי הבית שלהם היה בשיפוץ, ובערך שעתיים, שלוש אחרי, אמא שומעת רעש מבחוץ, מחוץ לקרוון, ואבא נתקל בעצם עם שלושה רעולי פנים, ונדרש להגן, נדרש להגן עליו ועל אמא, על רכושו. כתוצאה מהפעולה הזו, הוא ירה שתי יריות כדי להבריח את אותה החוליה, וכתוצאה מהיריה נהרג אחד מחברי החוליה, וכרגע הפרקליטות מבקשת להאשים אותו ברצח. כן, האשמה בהחלט חמורה. אז עד כה באמת הקמפיין מניב פירות? גילינו תמיכה אדירה. גילינו תמיכה אדירה מאנשים שמעולם לא הכרנו. קודם כל, אבא עצמו, בזכות הפועל שלו, מכיר הרבה מאוד אנשים ונגע בהרבה מאוד אנשים. הסיפור שלו, אבל הוא לא רק הסיפור שלו. מסתבר שעוד אנשים חוו חוויות דומות, מצאו את עצמם חסרי עונים אל מול פורצים או אל מול איומים שכאלה, והתחלנו באמת לגייס כספים. הקמפיין הנוכחי, ואתם מוזמנים לחפש דרך אגב בפייסבוק ובגוגל, כולנו אריה שיף, אתם תראו גם בקבוצות וגם בקמפיין אנשים שתורמים כספים, ואנחנו מנסים כרגע להגיע לעוד כן. אנשים. אז באמת חשוב לתרום. לסיום, יש איזשהו מסר שאת רוצה להגיד לצופים שלנו? קודם כל, תודה רבה לכל מי שתרם עד עכשיו, אם זה בכסף ואם זה במילה. אנחנו מאוד מעריכים את כל התמיכה הזו שאנחנו מקבלים. ואני מבקשת, בואו תעזרו לנו, קודם כל להחזיר את אבא הביתה ולהוציא את הצדק לאור. כן, ללא ספק זה שאבא עדיין נמצא במעצר, פשוט אבסורד. עינת שיף, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לך שבת שלום. תודה רבה, שבת שלום. בחודשים האחרונים משטרת ישראל מתמודדת עם הפגנות רבות, מהפגנות השמאל מחוץ למעון ראש הממשלה ועד להפגנות במחאה על מותו של הנער אהוביה סנדק.
מהלך ההפגנות לא אחת הופעלה אלימות קשה כנגד השוטרים, ומנגד גם אלימות כלפי מפגינים. כעת פורסם כי כתב אישום יוגש כנגד מפקד תחנת משטרה בגזרת ירושלים. מוטי קסטל, אתה עם הפרטים. נכון, הבוקר המחלקה לחקירות שוטרים הגישה לבית המשפט כתב אישום כנגד ניצב משנה שימי מרציאנו, מפקד תחנת לב הבירה, שהיכה ילד כבן 12, על לא עוול בכפו. מדובר בצילום שאני צילמתי, ובעקבות הפרסום שלנו כאן בערוץ 20, רואים את הכתב אישום. בואו נראה את הסרטון הזה. למעשה היכה ילד כבן 12 שלא היה קשור להפגנה. אתה מכיר אותי, הלל, אני נוהג. רק לפני הפרסום, אנחנו רואים כאן את הכתב אישום על המסך. נכון, זה כתב האישום ששם מיוחסת לו למעשה הכאה של אותו ילד כבן 12, יוסף סמכי. בואו רק נזכיר לצופים את הסרטון הקשה הזה. כן, בואו נראה את הסרטון הזה. וואי, וואי, וואי! זה בן צונות! גרמני! נאצי! הכל נפלט! כן, הסרטון הזה, כמו שאמרתי, צילמתי אותו בכל המועד סוכות האחרון. הייתה שם הפגנה אלימה, חייב לציין את זה, היו עידויי אבנים, היו התפרויות, אבל אותו ילד, כבן 12, לא עשה דבר, לא היה קשור לאירוע הזה, הוא ירד מהבית שלו להליכה, ואז השוטר הזה תפס אותו באקראי, כולם ברחו, הוא גם זה האישום שמיוחס לו כתוב האישום, הטיח אותו אל הקיר, ולאחר שהוא היה לרצפה וצעק, אני לא עשיתי כלום, אותו ניצב משנה נתן לו סתירה לפנים. סתר לו. בצורה... אבי, בוער בך להגיב, אני רק רוצה לשאול אותך, אם מוטי לא היה מצלם את הסרטון הזה, היה מוגש כתב אישום? שום סיכוי. לא רק שום סיכוי, בוא, ראינו אפילו במקרים מצולמים עד שמוגש כתב אישום, זה לא עניין של מה בכך שמובן מאליו, גם במקרים אלימים בטירוף. כולנו, אני חושב שכל עם ישראל הזדעזע מהסיפור של פליישמן, שבאמת יהודי מבוגר שנקרר כחף באישון לילה. ראינו במשטרה כל כך הרבה סיפורים כאלה לאחרונה, מצד שני אתה רואה את המרדף אחרי אהוביה, זיכרונו לברכה. הדברים האלה צריכים, מצביעים על משהו רקוב בשורש, בהתנהלות של המשטרה, בהדרכה שהקצינים מקבלים, על איך להתנהל מול אנשים, בתמונה הפוליטית שמציירים, היחס של מפגיני בלפור מול מפגינים אחרים. אני מקווה, מאוד מקווה, שניצב שבתאי, המפכ"ל החדש, שבאמת יש עליו, מה שאני שמעתי לפחות, דברים טובים, שבאמת בא ממקום טוב, ואולי, אולי, אולי, הוא יהיה מפכ"ל לא פוליטי, שבאמת יש לנו פה משטרה שמשרתת את האזרחים ולא שעסוקה בלהקות אותם. עבודה רבה לפניו, מוטי, סיכום שלך. אני נמצא גם הרבה בהפגנות האלה ובאירועים האלה. לצערי, זה אירועים שאנחנו רואים כל יום, לא תמיד הם מתועדים, והכתב אישום הזה היום קצת מחזק את אמון הציבור במחלקה לחקירות שוטרים. נמשיך ונעקוב, והערב אנחנו גם נדבר על זה בסיפור המרכזי, כאן בערוץ 20. הערב, 7:55, הסיפור המרכזי. מוטי קסטל, תודה רבה לך. אבי גרינצייג, תודה רבה גם לך. עד כאן המהדורה המוקדמת, אנחנו סיימנו מיד אחרינו משדר מיוחד למען ארגון איחוד הצלה, כל הפעילות המבורכת, ההצלת חיים הכל כך מרגשת שהארגון הזה עוסק בה. שיהיה לכם סוף שבוע שקט ושבת שלום.